Ils ont le chien dans la rue. Ils ont le chien dans la rue. Probablement que pour le chef de semaine, les petits pillots, caca, c'est un peu mouchant. איך? ככל שתצמד יותר לציפיות. תהיה יותר מושר. בטח. ציפיות על המיטה, אם נצמד בניהם. ברגע שתהיה בשינה עמוקה, אין לך שום מגע עם האובייקטים של העולם, אתה תמיד חווה אושר, למרות שאתה לא מודע לו. לכן יש להיות במצב ערות, ישן לחלום וער לעצמך. ושינה, שנת ערות. ישן לחלום זה לא להתעניין במחשבות. זה לא אומר שאי אפשר להשתמש במחשבה ככלי. רק אל תהפכו את הכלי להיות אתם, ולהפכם להיות עבד של כלי. זה רק כלי, זה לא אתם. שקל. כלי, כלי למה? כלי שרת, כמו סכין, כמו קורס, כמו כל דבר.